שלום לחברים שלי, מה העניינים, מה נשמע, איך הולך, הנה אנחנו חוזרים אליכם, כל הזמן בעשייה, תודה לאל, ברוך השם, הנה אנחנו בונים אקווריום לאחד החברים, אקווריום בהזמנה מיוחדת, אנחנו, תודה לאל, עושים רק דברים מיוחדים. טוב, בוא, הנה, זה החיזוקים, למעלה, למטה, 40 מילימטר, הכל מלוטש, יהלום מכל הצדדים, גם החיזוקים קליר, גם החיזוקים העליונים, הקדחים של הצינורות, עם הקדח להאכלה. אני אוהב להזמין הכל מהמפעל, מלוטש, יהלום, אורגינל, קליר, הכל כולל הכל. גם המכסים פה יהיו בסוף 6 מילימטר קליר. אממה, המידות של האקווריום קצת לא שגרתיות. מה זה לא שגרתיות? סך הכל באורך, מימין לשמאל 90 ושמאל לימין 95 סנטימטר, גובה 85, היום קצת קשה לעשות 85, אי אפשר, קשה מאוד להגיע לעשות גימורים וקצת בעייתי, אז אמרנו 95, 62, גובה 85, בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בעיצומה של העבודה, הנה אפשר לראות הכל. מתופסן, הכל עכשיו בהדבקה, ואז השלב הראשוני, אנחנו בעזרת השם נתקדם, נראה לכם גימורים, נראה לכם ליגה ליגה. אז לכל החברים, מדימונה ועד קריית שמונה, בריאות, אושר, שמחה, אחווה, אהבה, ברכות, ישועות, הצלחות, מתנות, שמחות, אהבות, מה שתרצו, הכל עליי. יאללה, יאללה ווי וואי.